גוף המין. גוף המין הוא החלק האחראי על הביצוע שלנו בעשייה. הוא גם חלק ההישרדותי שלנו. מקום מאוד משמעותי בגוף שלנו, והמרכז הזה נמצא באזור של הטבור בבטן התחתונה. היא מפעילה את היצירתיות, האומץ והעשייה שלנו. אפשר לעורר דרכה את שמחת החיים, התשוקה והחיוניות והחיות. הגוף הזה הוא המנוע שלנו לשרוד. הוא מושפע בעיקר בגילאי 0 עד 5. אם קיבלנו חום, הגנה וביטחון בגילאים האלה, הוא יהיה מאוזן. כשהגוף הזה לא מאוזן, יכול להיות לנו רצון חזק לעשות משהו, לתכנן בראש, במחשבה, אבל בפועל זה עלול לא לעבוד. מה קורה שם בתכלס? כשאנחנו מזהים סכנה או איום בחיים, מה אנחנו עושים? או שבורחים, או נלחמים, או קופים, נכון? בכל האופנים אנחנו מגיבים מתוך לחץ. לדוגמה, אם אנחנו מזהים אש, אנחנו נברח. אם מישהו יפגע בנו חס וחלילה, אנחנו נקפא או נתכווץ בתוכנו. הרבה ממה שקשור למערכות יחסים, טראומות, פגיעות מיניות, בגידות או בפן הכלכלי, קשורים למרכז הזה שנפגע באיזשהו אופן. בטיפול מעשי אנחנו חוזרים לזמן הלידה שלכם. בודקים מה היה שם מההיריון, מההתחלה עוד לפני שיצאתם לאוויר העולם. אל תדאגו, אתם מקבלים את כל התשובות מהתת מודע שלכם. הוא שומר את כל כספת הזיכרונות שלכם, מגיל עוברות ועד היום. אלה הרגעים הכי קריטיים שמשנים את החיים שלנו ולתמיד. זה הגוף החשוב ביותר לאיזון החיים, להתקדמות, לצמיחה, להגשים את החלומות שלכם. אם נחזק את המקום הזה, הדברים ייראו אחרת.